On peut passer à voir ma main? Les mains. Ça prendra un peu du temps. T'as faim? בנוסף לזה, סלט עוף עם צ'ילי תפוז, בסנדוויץ' פסטרמה וסלמי, ולקינוח פרש טוסט עם אקספרסו כפול. איך אתה מתכוון שעליהם הכל זה? אני רוצה חביתה ואקספרסו כפול. בשביל לא תביא לחם ומים. הוא צוחק, אותו דבר. לבל הסרבז, אה? כן. כמה ספס פורטואה? בסדר, עדיין עם אחד. אחד. יופי. כמה ספס תום חווי? בסדר גמור. האמת שעברתי חברה עכשיו. הולך ממש טוב. יופי. Ils sont beaux à Madrid cette année, hein? C'est comme Barcelone. Je l'aime avec Messi. Messi est fort, mais regarde Ronaldo. Combien de buts il a mis cette année? Ah, Ronaldo est égoïste. Messi me fargène, ou chalec ma poutza, ou l'oa poutza. Ronaldo, il fait ce qu'il faut pour gagner. Chaim. Faut que tu l'aies mis à la cave. תראו מכאן, ידעו מאוד. שימי. אז מה? איך היה? היה שם דם רע בכלא או שהסתדרת? היית בא לבקר, היית יודע. יכולתי, המשטרה כל הזמן הייתה בתחת שלי, אתה יודע את זה. מה קורה, שימי? צריך משהו? לא השתנית, אה? אני בא אליך כגבר על גבר. צריך לחשוב בגדול. יש לי רעיון. שימי, שימי, שימי. תרגיע. אתה בעניין? מה אני שואל? בטח שאתה בעניין. זה מה שאנשים אוהבים אצלך. אתה אף פעם לא אומר לא. אני שאני לא צריך לדבר אותך על זה. הבן שלי דוד מאוד חולה, לא נשאר לו עוד הרבה זמן. הניתוח בשביל להציל אותו זה יותר מהביטוח חיים שלי. אני אעשה הכל בשביל להציל את הבן שלי, זה ברור? מה עם החלק שלך? תחשוב על זה כעל השקעה. אתה משקיע בדוד שלי, ואני משקיע בחיים שלך, אה? אני מעדיף להשקיע בבן שלי. כבר נגמר הדלק. אתמול שמתי 50 שקל, כבר לא נשאר טיפה.
המחירים של הדלק במדינה הזאת? זה הפית וולר כסטיבה. זאת ומי עושה לי נטיס, אה? תודה. רק 8 שנים שאין לי אותם, אבל בוקר טוב. מה פתאום. אבל הפריזנט הוא לזווה הקור. כמה זה הספס לבית תנות חווי? ארת וואלה דוסקונט. למה? ארת וואלה שתדי. מה קורה, שימי? אתה עוקב אחריי. שאני מאוד אוהב אותך, אבל אני צריך תשובה עכשיו. מה קורה פה? היה אבי. אוטונדו לבות. זה היה אבי לשלך, אה? בגרת. שצריך. אתה צודק, משה. תשקיע בבן שלך. הוא יגיע רחוק. אותו נדע לבטיר שתדעי. אדם לאדם זאב, משה, ואני צריך את הטרף שלי בשביל להיות בן אדם. דמר, דמר אבי. תראה גם מה לחץ. דמר שתדעי. עכשיו השתחררת מהכלא, כבר הספקת להסתבך? מה מרד? יוסמו כסטיס פסה וקסוקון? כבר בן 50 קיפיני, מה את? מה אני צריך להפריד ביניכם ולתת לך מכות בטוסיק? בוא עלי, ביום ועבר ממה. למה? מה אתה רוצה, להתנצל על כל החרה שיכלה בגללך? ואת מה אותו? מושלם אתה, אה? הכל נופל לך מהשמיים? שורי ג'אמד יואלה אמפריזן. סל דביל דה ז'יז, כי זה גורל. כשאני אמרתי תיקונרי פאפה, זה מה אותו. הלו. רוצה למסור דש לבן שלך? לימון, תיזהר ממני. לא יודע איך היה בכלא, אבל פה לא אתה זה שקובע את הכללים. יש לך שעתיים להביא את הכסף.
טיפלת יפה באבי שלנו. שחרר אותו. עושה קודם. ביחד. הכל יהיה בסדר. תהיה בו. תישאר איתי. אלפו אשר שואב וקשימון את זאת חמי בפוקר. סיטו עם טרפול פחתי. ג'אבי פרסקי מיליון. ג'אבי סנטי שנסו. ג'אבי פולאוס. ג'אבי תלמה סיור דמועה. כג'אבי האולין. לבחור ששיחק מולי. קרה.